Baruch Amá, Baruch Amakó, Baruch Amó Israel, Baruch Amó. ניצבים עליו, ויער, וירוץ לקראתם פתח האוכל, וישתערו ארצה. ויומך, אדוני, אם נא מצאתי הן בנירה, אל נא תעבור מעל עבדיך, יוקח נא מעט מים, ורצו רגליכם, וישענו תחת ארץ. ויקחה פת לחם, וסעדו ליבכם, ורח תבואו, כי נא כן עברתם על עבדיכם, ויאמרו לו, כן תעשה, כאשר דיברת.